אז מה קורה חברים? אני יודע שאנחנו עושים 2 סרטונים ביום, שיהיה לכם כיף ולא יהיה לכם משעמם. אז אני אדבר טיפה יותר בשקט, כי רון ממש פה, תראו. רון ממש פה ישן, רואים? רון ממש ישן פה והוא טיפה זר, אז אני הולך לעשות לו, כאילו עולה עליו ג'וק, תראו. אני הולך לעשות לו ככה. תראו חברים, אני עומד לעשות לו ככה, ואחשוב שזה ג'וק וחצי יבייל, אני אומר לכם. תמיד נבהל מהדברים האלה. אז תראו חברים. תראו. רואים את הרגל שלו? רואים? תראו. תראו חברים, אני אעשה לו. ג'וק! למחוק! זה היה בטיחה רון, זה לא באמת היה ג'וק, כן. אני לא מאמין שנבהלתי מזה. טוב אז חברים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנינו, אז יאללה ביי.